ערב של ולוג חדש. מכירות את הימים האלה שפשוט שום דבר לא מסתדר לכם? אז זה היום בשבילי. קמנו בבוקר, חשבנו שאנחנו נהיה פרודוקטיביים, עוד יצאנו לעשות קניות, ונחשו מה? מישהו אשכרה נכנס בנו בחנייה. למזלנו לא היינו באוטו או שום דבר, אבל יצאנו לקניות, חזרנו, רואים מכה בצד האחורי של הרכב, והוא אפילו להשאיר פרטים. פגע ברכב ונסע. איזה מעצבן זה. זה כאילו, דוד, דפקת אוטו של מישהו אחר. גרמת לנזק. תהיה אחראי, או אחראית, אני לא יודעת מי זה היה, תשאיר פרטים, תשאיר מספר טלפון. בנוסף לזה, הגענו הביתה, והמזגן שלנו בסלון התחיל לטפטף. אז גם אנחנו בלי מזגן בסלון. קייסי יושבת לה במזגן ואני יושבת בחום, כי לא נוח לי לערוך בחדר. אני עורכת לכם את הסרטון של מחר. זה סרטון עם מירי, מערוץ מייקאפ בי מירי. תראה את עצמי שסרטון כבר התפרסם כשהוולוג הזה יעלה. אז אני אשאיר לכם לינק למטה אם עדיין לא ראיתם אותו. זה בינתיים לתקופת הרנט שלי, נכון לכרגע. למרות שאני עדיין עזבנית, מי עושה דברים כאלה? מי דופק למישהו אחר את האוטו ונוסע? בעיקרון זה היה סופש אחד מהמשעממים ביותר שהיו לי אי פעם, אבל זה כזה היה כיף. משעמם זה טוב, משעמם זה טוב מאוד לפעמים. הדבר היחיד שעשיתי זה ערכתי סרטון, פרסמתי, אני ישבתי כל השבת עכשיו לערוך את הסרטון עם מירי, וצילמתי תמונות לאינסטגרם, וזהו, וזה כזה היה כאילו, זה כיף לא לעשות כלום, אבל זה גם כאילו, הרגשתי קצת פרודוקטיבית, אני עוד כולי מלאה תקווה שאני אספיק לערוך לכם את הסרטון של יום רביעי, כדי שבאמצע השבוע יהיה לי קצת אוויר לנשימה, כי אני כל הזמן לחוצה לסיים לערוך, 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 אני בלופ, שאני לא מצליחה לצאת ממנו אף פעם. של עריכה ועריכה ועריכה ועריכה, ויש לי סרטון של לוקבוק מהמם שצילמתי עם חברה שלי, ועדן אגב יש לה בלוג, ואני לא מגיעה אפילו לערוך אותו. מרינה רצה, מרינה רצה, מרינה רודפת עצמה בלופים, מכבה שרפות. כן, ובינתיים אני כבר ממשיכה לקבל אגב מיילים מהעבודה. היום עם שבת אני בוחרת לבד להתעלם מהם. אז בשעה טובה סיימתי כבר לערוך את הסרטון למחר, הוא עכשיו ברנדר. אתם לא מבינות עד כמה אני מעריכה את המושג מזגן חם לי. אז השבוע הזה בכלל לא הלך כמו שרציתי. אתם יכולות להבין מכל הפתיח המאוד מדוכא שהיה עם התאונה של היום בבוקר והכל. השבוע לא עבר כמו שציפיתי. ביום רביעי הייתי בהשקה של גילטי, ובאמת כאילו זה היה יום חופש שלי. נסעתי לתל אביב, הייתי בהשקה של גילטי, ותכננתי לצלם לכם ולוג ושיהיה לי יום כיף, וממש אתם יודעות ליהנות מהיום כמו שהיה שבוע לפני, וזה פשוט לא יצא כי התעוררו כמה בעיות בעבודה, ומצאתי את עצמי פשוט מתעסקת בעבודה. זה מבאס אותי, אני כועסת על עצמי בעיקר. אין לכם ולוג האמת היא מההשקה של גילטי, אני מצטערת, אבל כן אמרתי שאני אעשה לכם כבר אנבוקסינג, למרות שמצאת לעצמי שכבר ראיתם בכמה וכמה סרטונים את האנבוקסינג, לקחתי משם את זה. כולם לקחו האמת היא את זה, אני חושבת. יש לי כבר משהו דומה לזה שקיבלתי בחבילה מ-OPI. אז עכשיו יש לזה אח, יש לי עוד אחד, אני חושבת לקחת את זה למשרד, והאנבוקסינג זה כל כך כבד, אתם לא מבינות. השקית נקרעה לי ברכבת כשבאתי לצאת. זה ענקי בטירוף, זה מהמם בטירוף, זה כאילו לגמרי בווייב של הקיץ. ויש פה טונה של מוצרים. האמת היא, יש פה כמה מוצרים שאני רוצה לנסות גם עכשיו, בגלל זה גם אני עושה לכם את האנבוקסינג. אז יש לנו פה כמה וכמה מוצרי שיער, שזה ממש מגניב. גילתי ממש נכנסו לכל העניין, התחום הזה של השיער בתקופה האחרונה. אז יש פה משהו מאוד מגניב. זאת מסכת חמר לשיער, שימוש לפני השמפו לקרקפת שומנית. אין לי קרקפת שומנית, אבל זה כן משהו שמאוד מאוד מגדים ואני כן רוצה לנסות אותו. שמעתי על מסכת חמר, יש לי איזושהי מסכה בארון של המקלחת, יש לי שם איזושהי מסכה שהיא מסכה לשיער, אבל זאת לא מסכת חמר עד כמה שאני זוכרת. אז זה דווקא מוצר שהוא מאוד מאוד מגניב לנסות. אני כאילו, וואו, תראו איזה מגניב. אני חושבת שמכלל מוצרי השיער, ויש פה לא קצת, זה אחד מהמוצרים שיותר מעניינים אותי, כי על דברים כאלה אף פעם לא שמענו. כאילו, יש את השמפו המרכך וכל הסוגי המסכות, אבל שיחת חמר עדיין לא שמעתי. יש פה עוד שני מוצרים שהם מוצרים סוג של משלימים למסכת שיער. יש לנו פה שמפו ויש מרכך. כנראה שגילתי מתחילים עכשיו גם למכור את הלוריאל, לוריאל אלביב של השיער. מסכה נוספת לשיער, שזאת בעצם מסכת
הזנה בלי סיליקון עם השיער יבש וחסר הזנה, טף בחפיפה, מסכה נוספת של לוריאל, אבל לוריאל פרופסיונל. יש פה עוד מוצר של לוריאל פרופסיונל, שזה שמפו עם מערכת הזנה. יש פה עוד מוצר של המיקה, שזה בעצם ספרי מגן לחוט, שאמורים לשים אותו בעצם לפני המייבש שיער. אמור לשמור על הפן ועל ההחלקה ועל הכל. יש פה את השלוש מסכות שמאוד עניינו אותי. האמת היא, אני רוצה לפתוח אחת מהן בשביל לנסות אותה. צריכה אבל להחליט איזה. יש פה שלוש מסכות של לוריאל, מסכות לפנים. יש פה בעצם שלושה סוגים של מסכות. יש מסכת חמר לטיהור האור, שזה אמור לספוח ברק שומני ולהוציא את האור שלנו מת, שהיא כזאת ירוקה. יש לנו מסכה שהיא אדומה, שזה בעצם אמורה להיות מסכת זוהר עם גרגירים, שאמורה להסיר תאים מתים, ואם אני לא טועה היא גם משמשת כמו פילינג. יש בה שלושה סוגים של חמר, תמצית עצה ותמצית עצה אדומה. מה יש פה? כן, יש פה תמונות אפילו. והשלישית זאת מסכת חמר לניקוי אינטנסיבי למראה גוון אור אחיד וקורן, שהיא באה בעצם מיש פחם. אני לא יודעת עד כמה האור הרגיש שלי יגיב לפחם. אני להגיד לכם את האמת, האור הרגיש שלי לא אוהב כל כך מוצרי פחם, אבל אני כן הולכת לנסות, אין סיבה שלא. ויש פה עוד מוצר שאני ממש התעניינתי לגביו, זה של נילס יארד, קרם פנים, שדווקא זה בא לי ממש ממש טוב, בגלל שהקרם פנים של סבוקן שלי הסתיים. יש לי קרם פנים נוסף שאני משתמשת בו מדי פעם, אבל הוא מאוד מאוד כבד לקיץ, אז אני די תכננתי האמת היא לקנות את הקרם פנים של סבוקם עוד פעם, אבל אני חושבת שאני אחכה בגלל שאני רוצה לנסות את זה. מי שרגישה לריחות, אני לא בטוחה עד כמה היא תאהב את הקרם הזה, כי יש לו ריח מאוד מאוד חזק, וואו. בנות שרגישות לריחות לא בטוחה שיאהבו את זה, אבל כן, אני הולכת להתחיל לנסות את זה היום. יש לנו פה שלושה מוצרים של אופרה, יש פה שפתון נוזלי כמובן, שפתונים הנוזליים של אופרה מעולים, וזה בגוון מנילה. את גוון מנילה יש לי כבר, אגב, רק שתדעו. לפני זה כמה שבועות, כשהשפתון של אשלי חזר למלאי, עשיתי הזמנה מגילתי, הזמנתי כמה ספרים שיהיו לי עם השפתון של אשלי, בגלל שזה אמורה להיות באמת הפעם האחרונה שבה הוא יוצא לשוק, או יותר נכון חוזר לשוק. אז הזמנתי כמה וקיבלתי את השפתון הזה מתנה מההזמנה ההיא. אז יש לי עכשיו שתיים, אז אני חושבת שאני פשוט אצרף אותו להגרלה ענקית שאני מתכננת לכם. זה הולך להיות להגרלה. ויש פה שני מוצרים שאני כל כך הרבה זמן כבר הסתכלתי עליהם ואמרתי, יואו, אני מתה לנסות אותם. זה שני הסמקים של אופרה החדשים שהושקו, ואני יכולה כבר לראות שהם שינו את האריזה שלהם. תראו את הגוון הפיצ'י הזה, הוא גוון מהמם. איזה יפה הוא, תקשיבו, אני באמת מתה על הגוונים האלה. אני מפחדת שהאמת היא שהוא יהיה לי פיצ'י מדי, בגלל שאני מאוד בהירה, אני לא בטוחה איך הוא יתפקד על האור שלי, אבל אני בכל מקרה אנסה, כי באמת הגוונים האלה מהממים. הגוון השני שיש פה, אגב לא אמרתי, זה גוון מיי טאי, וזה הגוון השני שיש, שזה הגוון הבהיר יותר, שזה בגוון בליני, ואני חושבת שהבליני זה יותר הקו אפתי שלי. וואו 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 וואו, look at that. ג'ני אגב כבר הלך לעבודה, אז אני פה לבד עם קייסי, אני עוד מעט צריכה לצאת איתה לטיול. אני מחכה שקצת יתקרר, אגיד לכם את האמת, היא מזמן כבר צריכה לצאת איתה, אבל מאוד חם בחוץ, ואני עם נעליים, היא בלי נעליים. זאת אומרת שאם הרצפה רותחת, זה שורף את הרגליים. אז בנות, אם יש לכם כלבים, בבקשה, אל תצאו איתם בשיא החום. אל תצאו אותם בשעות הצהריים ובשיא החום. אם אתם יוצאות איתם לטייל, לכו רק בצל, במקומות שהם מוצלים, אבל גם העדיפות היא לא להוציא כלבים בשעות מאוד מאוד חמות, בגלל שגם הם מתייבשים, גם הם חוטפים מכות חום. ואני חושבת שמרוב שאני חופרת על הגברת הקטנה, אנחנו נלך להגיד לה שלום, בגלל שלא ראינו אותה בכלל בבלוג הזה. אז תדה! שלום! לא? כן, היא לא זורמת איתי כל כך. טוב, אז זולה שלי עומדת למות, אני חושבת שאני אסיים פה את הוולוג המאוד קטן. לא, אתם לא מבינות, אני מדברת פה עם אחת מהצופות שלי והיא כזאת מהממת. באמת, כאילו, שמתי לב שהרבה בנות, כאילו, כשהן שולחות לי הודעה או שרושמות לי תגובות ביוטיוב ואני עונה להן, הן כאילו, אומייגאד, אני כפרות חיים שלי אתם, אני תמיד אענה.
לא משנה מה, אני תמיד אענה. כל דבר שאתם צריכות, באמת, אל תפרדו לפנות עליי, כי אני תמיד עונה, תאמינו לי, אבל תאמינו לי. אני יותר מתלהבת מזה שאתם שולחות לי הודעות, מאשר שאתם מתלהבות מזה שעניתי. Trust me, אני עד כדי ככה. כן, אני יודעת. זה האופי שלי, אין מה לעשות. זאת אני. וזאת אני, ואני תמיד מביאה את עצמי, ואני לא יודעת להיות מישהי שאני לא. ובתור מרינה, מרינה מתלהבת מזה שעונים לה. לא מובן בעליל, אני יודעת. אבל הכי חשוב שאני הבנתי מה הכוונה מסביב. אז רק שתדעו שתרגישו חופשי לשלוח לי הודעות, בין אם זה באינסטגרם, בפייסבוק, או כל מקום אחר שאתם חושבות לנכון. אני שם תמיד, אני תמיד אענה לכם. גם אם לפעמים טיפולנט לוקח לי טיפולנט יותר זמן, אתם יודעות יותר משעתיים, שלוש ככה, כשאני בעבודה קצת קשה לי לתת פור ולהתחיל לענות ולדבר. אני תמיד עונה כשאני ברכבת חזרה או כשאני בבית דברים כאלה, כי בעבודה באמת יש לי קצת פחות זמן, אבל אם זה משהו דחוף אני תמיד אענה ואני תמיד רואה. ויפות שלי, אל תפחדו לשלוח לי הודעות, זה מה שאני בעצם באה להגיד. תודה רבה שהצטרפתם אליי לעוד ולוג, מקווה שעברה לכם צפייה נעימה וכיפית. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, זה הזמן להירשם, תחצו למטה על הכפתור האדום שקוראים סאבסקרייב או לשם כמנוי, ובואו ותצטרפו למשפחה שלנו, כיף לנו פה, יש הגרלות, יש כיף, יש מרינה מה שמתחרפנת ועושה שטויות. ולמה אני מדברת על עצמי בגוף שלישי? כן, אל תלמדו ממני. אז יאללה בנות, ביי.